תחנת קרליבך ממוקמת על ציר דרך בגין צומת מעריב. במהלך העבודות יחולו שינויים בהסדרי התנועה באזור. צומת מעריב ייסגר לתנועה לבאים מרחוב קרליבך ולבאים מרחוב לינקולן. ניתן יהיה לבצע פניית פרסה. התנועה בין צומת מעריב לרחוב מזה תותר לתחבורה ציבורית בלבד בשני הכיוונים. רחוב התעשייה יהפוך לחד סטרי, הכניסה מרחוב המסגר והיציאה לדרך מנחם בגין. רחוב המלאכה יהפוך לחד סטרי, הכניסה מדרך מנחם בגין והיציאה לרחוב המסגר. הפנייה שמאלה מדרך מנחם בגין לרחוב המלאכה תיפתח לתנועה החל מ-19 באוגוסט. תתאפשר פנייה שמאלה מרחוב המלאכה לרחוב המסגר. תתאפשר פנייה לרחוב נחמני מדרך מנחם בגין. תיפתח פנייה חדשה ימינה מדרך מנחם בגין לרחוב הארבעה, והנסיעה ברחוב החשמונאים מדרך מנחם בגין לקרליבך תתאפשר לתחבורה ציבורית בלבד. שימו לב, לפונים לרחוב הארבעה יש לנסוע על הנתיבים הימניים של דרך מנחם בגין ולהימנע מכניסה למעבר המשוקע.